ריבונו של עולם, מלא רחמים, אדון השמחה והחדווה, אשר השמחה במעוניך ואין לפניך שום עצבות כלל, כמו שכתוב הוד והדר לפניו וזו חדווה במקומו, זקן ברחמיך הרבים ובחסדיך העצומים, שאזכה להיות בשמחה תמיד, כאשר גינית לנו על ידי צדיקיך האמיתיים, ששמחה היא סתרה דקדושה, ועצבות ומרה שחורה היא הסתרה האחרה, הקדוש ברוך הוא שונא אותה, וכל קדושת איש הישראלי הוא על ידי שמחה דייקה, וכל ההתרחקות שלנו ממך והתגברות התאוות, הכל היא על ידי עצבות ומרה שחורה. אבל אתה ידעת כמה אני רחוק משמחה, כי קלקלתי ופגמתי הרבה מאוד. על כן באתי לפניך מלא רחמים, שתהיה בעזרי ותשמחני בשעותיך, ותאיר בי ותגלה לי דרכי עצותיך האמיתיות, ותורני ותלמדני שאזכה להפוך כל מיני יגון והנחה לשמחה, שלא יהיה שום כוח לסתרה אחרה שהוא היגון והנחה להכניס בעצבות חס ושלום. רק אדרבה, אזכה בכל עת להתחזק ולהתגבר בשמחה גדולה כל כך, עד שאזכה להפוך היגון והנחה לשמחה, ולא אניח לעצבות והיגון והנחה להתאחז בי כלל, רק בכל מה שרוצים להכניס בעצבות חס ושלום, על ידי ריבוי החטאים והאבונות העצומים שעשיתי, ופגמתי הרבה מאוד בלי שיעור, אזכה להפוך כל זה לשמחה, על אשר אף על פי כן חמל השם יתברך עליי, ושם נפשי בחיים, ולא נתן למות רגליי, וזיכני להיות בכלל ישראל, ולא עשני גוי, ואני זוכה לקיים כמה מצוות גדולות בכל יום ויום, ובוודאי ראוי לי להגדיל השמחה בכל עת ולהפוך כל היגון והנחה לשמחה. כי אדרבה, זהו שמחתי, שמרוחק ופגום וחוטא כמוני, יזכה לגע בדברים קדושים ונוראים כאלה, לאחד שמחה בכל יום. וכל מה שרוצה להתגבר ולהכניס בדעתי ולבי עצבות חס ושלום מריבוי פשעי ואבונותיי, על ידי כל זה די כאגדיל השמחה, ואומר ללבי אדרבה, זהו שמחתי, זהו חדוותי הגדולה, שאנוכי המרוחק כל כך זוכה לגע בקדושות כאלה. הקיצותי ועודי עמך, כי דיקיתנו במקום תנים, ותכס עלינו בצלמוות, אם שכחנו שם אלוהינו ונפוס כפינו לאלזר, אני לדודי ודודי לי, אחזנוך ולא נרפקה. מרדה על מקולה, שמחת ישראל, שמח נפש עבדך, כלך אדוני, נפשי אשא. זכני להשיג באמת דרכי השמחה האמיתית, באופן שאזכה לחטוף היגון והנחה לתוך השמחה, להפוך כל מיני עצבות ויגון והנחה לשמחה. זכני להתחזק ולהתגבר בשמחה גדולה תמיד, ואזכה להמשיך עליי קדושת כל העשרה מיני נגינה שהם כלליות השמחה הקדושה. ותרגילני לשמח את נפשי בכל עת על ידי ניגון של שמחה, ואגיל ואשמח באדוני בשיר והלל ורנן וזמרה וניגון, ואזכה להיות בשמחה תמיד, ועל ידי זה יהיה נמשך עלי רוח חיים דקדושה לתוך כל העשרה מיני דפיקין שבקרבי, על ידי זה תשמרני ותצילני מכל מיני חולאים ומחובים ומחושים בגשמיות ורוחניות, אשר כולם באים על ידי מראה שחורה ועצבות חס ושלום. תרפאני אותי ואת כל עמך ישראל, ותחלימני ותחייני על ידי שמחה וחדווה שתמשיך עליי תמיד, אשר משם כל הרפואות של כל מיני חולאים שבעולם, כי שמחה היא עיקר חיות האדם. רפאנו אדוני ונרפא, הושיענו ונבשע, כתהילתנו אתה. ועליה רוחה ומרפא לכל תחלואנו ולכל מכאובנו ולכל מכותינו. רפואת הנפש ורפואת הגוף. ואתחזק בשמחה גדולה בכל עת, בכל מיני דרכים ונתיבות ועצות ותחבולות שאפשר לשמח את הלב על ידם. אין על ידי הנקודות הטובות שאני מוצא בעצמי עדיין, אין על ידי מילי דשטותה לשנות את טעמי ולעשות עצמי כשוטה, ולהרגל עצמי במילי דבדיחותה כדי לבוא לשמחה שהיא עיקר הקדושה ועיקר חיות האדם. על כן רחם עלינו למען שמך, והודיענו אורחות חיים, שנזכה להבין ולהשיג הדרכים והנתיבות והשבילים והעצות האמיתיות, איך לבוא לשמחה תמיד, ותעשה את אשר בחוקיך אלך, ואת מצוותיך ישמור, בשמחה ובטוב לבב מרוב כל, עד שאזכה לשמחה של עתיד, שמחו באדוני והגילו צדיקים, והרנינו כל ישרי לב. יהיו לרצון עם רפי והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי.